נשמת האמת. לא המעשים הטובים מורים על הלב. אם הלב שלם, המעשים שנעשים הם המעשים הטובים. כך היא התחנכה וכך היא חינכה. אנחנו זוכרים כבר לפני עשרות שנים שהיינו בבית. הבית היה כל כולו הטובו בגגלס ובאנובו. לא מגיע לה שום דבר. הלוואי שהיא תמלא את מה שהיא חייבת לעשות. מסכיל אל דור חינזה ימי להיטיב. בלי שום חשבונות, בלי שום נגיעות. לגמרי מטהרה, לגמרי מטהרה. ולכן היא זכתה לאמס. קודם כל מחולה. לא מגיע לה שום דבר. הכל זה הכל לברוך הוא נתן. והכל לברוך הוא רואה אותי כל הזמן. כמו שהרמה כותב בסימן א', אם יסתם איש במסתרים ואני לא אראה, הוא רואה את הספים. ומה יעד לך אם אתה עושה את זה? אל תסתיג, לא יסתיג איש של חשיב, איש לסחובר כחובר דומר. Es ist ein Herz in der Schuhe von dem ganzen Dorf. Weil Juboi, Abuam, Lisboi, Lissuda, Lefkoisa. Wir sind in Stein, in Falschen, wir sind in Medaik. Die Gemur sucht doch an der Schleuse, in der Bchi. Wir damit, in der Hespit. Und wir darf Stein kommen. Das war der Beste. Kein Wein hat sie nicht geterrt, das wird gemeinte nicht geterrt, mit der Team nicht meinen. Aber das ist die beste Terrat, das ich habe, und ich hoffe das. Sie ist gut am Wien. Mir hat das Safta, mir hat das Safta gerade, כתוב פסוק במשלי, איש יש חי לטרס בעלו. מה אפשר בזה? דיברו פה על העניין של איש יש חי, אני חשבתי כפשוטו, איש יש חי, אישו שיש לה את כל החיל, את כל הכוח, כמו שחמויסי, ולא יעשו להם הייתה. ברוך אתו אדוני, אלוהינו, מלך העולם, דיין האמס. What we can learn now from this Levaya today, and if you only came to learn that without all the other mitzvah coming to the Levaya, Hatzach Shoyin Geloint, it was already Kedai to come to the Levaya just for this. V'yibola shiva poi v'leyoyin kol chamosoi Yizkadei v'yizkadei shmei rabo Bola mo divoch yiruzei v'yamlich malchuzei בחיי חיינו ויומי חיינו וחיי דחול בייס ישראל בגולו בזמן קוריב דמרו עמי יהי שמי רבו מברך לעולם ולעולמי Ich bin dabei, ich war, ich bin dabei, ich bin dabei, ich bin dabei, ich bin dabei.